ריקוד מעגל, האוטו שלי היופי שלך, מילים, לחן, שירה, דודו אהרון, פנים לכיוון ההתקדמות, רגל ימין מתחילים אחת לפנים, אחת לאחור, סיבוב ימינה וצ'ה צ'ה צ'ה, פנימה למרכז, הצידה לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, כפוף, פתח סכל עם מחייה, סיבוב ימינה בארבעה צעדים, משקל וצ'ה צ'ה צ'ה, משקל וצ'ה צ'ה צ'ה, משקל משקל וסיבוב, זה כל הקטע הראשון של החלק הראשון. אנחנו עוברים לקטע השני, עולים על הקו, יש לנו עלה, אחת ושתיים, משקל, ימין, שמאל תוך כדי קפיצות, אנחנו נסיים שכתף ימין שלנו אל מרכז מעגל ואנחנו נכנסים פנימה. אותו דבר כמעט, לאחור ולפנים, סיבוב שתיים, משקל ומחייה, שאנחנו עם פנים החוצה. כל המשפט הזה חוזר שוב, רק הפעם אנחנו נצא החוצה, אנחנו עם הגב למרכז. שב, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, יוצאים, סיבוב, שתיים, משקל, מחייה, לפני הפזמון יש לנו מעבר, משקל ימינה וסיבוב שמאלה, ואנחנו מוכנים לפזמון. הפזמון מתחיל, כשאנחנו פנים למרכז יש לנו ידיים עולות, ופותחים רגליים, זה אחת ושתיים, אחת ושתיים, סיכול, סיכול, צ'ה צ'ה צ'ה, כפוף, סיבוב ימינה, אנחנו מסתובבים, יש לנו צ'ה צ'ה צ'ה, כפוף, שמאל, ימין, צ'ה צ'ה צ'ה, לאחור, וצ'ה צ'ה צ'ה, משקל, וצ'ה צ'ה צ'ה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, בארבעה צעדים אנחנו מתקדמים קדימה, במקום יש לנו ציר, אחת ושתיים, ריבוע שתיים, נגמר הריקוד. אחת ושתיים, סיכול סיכול, צ'ה צ'ה צ'ה, כפוף. שמאל ימין, צ'ה צ'ה צ'ה, לאחור, וצ'ה צ'ה צ'ה, משקל, וצ'ה צ'ה צ'ה, אחת ושתיים ושלוש ארבע, ציר במקום וריבוע, סיום הריקוד, אנחנו פשוט מאוד, מרימים ידיים, פותחים רגליים, ככה מסתיים הריקוד. תודה. מצב רוח, גג פתוח, את נושמת את האוויר, משתגעים עד השמיים, רוצה לצעוק שכבר תדעי, זה כבר שנים שזה כלום לא עושה לי, מזמן איבדתי את החשק לספור, אבל זו את שתמיד מדליקה בי את הניצוץ שגורם לי האוטו שלי, היופי שלך, ויש לנו זמן, אז תגידי לי איי, תגידי לי בוא, תגידי לי כך, וקחי את הכל איתך, כל הטירוף הזה נראה כמו ים כחול, והלילה לא נגמר כי את אמרת לי לא מתאים, בוא נזרום נזרום לתל אביב, אני אוהב איך שאת מאוהבת לחיות חיים שזורמים עד הסוף.